היי חברים, כאן מר שיבולת עם אורח מיוחד. תגיד שלום. שלום. זה דידקשן, ואנחנו היום הולכים לשחק במשחק של סטאר וורס פורטנייט. משהו מוזר, בעצם היה את האירוע של סטאר וורס, ועכשיו כל המודים בפורטנייט הם בעצם עם נשקים של סטאר וורס. אז אמרנו לעצמנו... מה אמרנו, אסיף? יש את הנשקים של הלייזר, יש את החרב של הלייזר. בדיוק. אתה אוהב סטאר וורס. בדיוק. אני שונא סטאר וורס. אני טוב בפורטנייט, אני שיחק קרי. נעשה סרטון ביחד. זה בול מה שאמרנו. אמרנו, יש את הנשקים, יש את הנשקים החדשים. בואו ננסה את אתגר הנשקי סטאר וורס. אתגר נשקי הסטאר וורס. אתה רוצה שאני אסביר להם או ש... תסביר. אז בעצם מה שאנחנו יודעים לעשות זה, אנחנו יכולים להשתמש רק בנשק של הסטאר וורס עם הלייזר הזה, שבועלת יודע מה השם שלו, יש איזה שם הדבר הזה או ש... זה פשוט לייזר לפי דעתי. אז הרוב הלייזר והחרב, זה מה שאנחנו יכולים להשתמש בו, שום דבר כך אנחנו לא יכולים להשתמש. טכנית, חברים, אני יכלתי להגיד לו, יש כמה סוגים של הלייזרים וכל אחד הוא יורה שונה, אבל לא רציתי להגיד כדי שלא יצא חנון מדי. אז... רגע, באמת יש כזה דבר? אחי, יש איזה 17 סוגים של לייזרים, ואני פעם ששיחקתי בבטל פרונט, אני ידעתי, אני הכרתי אותם. נו אחי, זה כמו... כל מי שחושב שמר שיבולי תכנון, שיעשה לקרוא הסרטון הזה, אין זה חלק. כל צפה עושה פה לייק עכשיו בסרטון הזה בגלל זה. כן, תקחו שנייה אם אתם חושבים שאני חנון, תלכו, תעשו לייק עכשיו. וסאב, ופעמון. לפי דעת... אוקיי, מה זה הדגל הזה? זה דגל של משימות. אתה חייב טיפ ממני גם? דקה, אופה. עשיתי זה. אתה חייב טיפ ממני? תיקח, יש לך פה שני מיניז, תיקח כמה, כי תיקח פחות שתי איירים, סבבה? לא יודע אם יש לך שם או לא. והוא יכול לראות בלי הפסקה. זה חזק. אוקיי. נכון, טוב. טוב. נעסיק טיפה בניות? זהו, שמע, אנחנו יכולים להתחיל את האתגר עכשיו. אחי, אני אפס קילים, אני חייב שזה יהיה לי את הכלים. לא, זה לא מלא את הכלים, זה הקטע. מה שבאמת זה גם, אתה יכול לחצוב עם זה בצורה מטורפת. כן, אבל אם אתה חוצב זה עושה רעש. כן, נכון. כן, אין לנו יותר מדי מה לעשות אם יורים עלינו עם נשקים נורמליים, אנחנו צריכים להתקרב אליהם. אני שונא אותם. אתה יכול לבנות עליהם, הם מקרבים. אין לי בניות כמעט. שנייה, קונסיום. אוי, אחי, אני לא יודע מה איתך, אני כבר שונא אותם. מה, את הנשקים או את האנשים? גם וגם. אם אתה לא בא, אסור לך להשתמש. אני משתמש בזה לקאבר, קחו את זה. הנה אנשים. אחי, לא פגעת בו עירייה. וואי, לא שמע, זה הנשק הכי לא מכוון בהיסטוריה. אוקיי, הורדתי אותו. פינשתי את הבחור. שתי מתים. יפה מאוד. בוא נשתמש באמת כיתו זה. שוט, תראה מה היה לו, אחי, סקר זה. זה נחמד. איזה מזל שאנחנו יכולים להשתמש בזה? כן, איזה מזל. אחד מינוס 29. הבעיה היא שאתה לא יכול באמת לכוון עם הנשקים האלה. אתה פשוט מחבל ומקבל טוב. בא אחי, זה אחד הדבר. וואי, אחי, שני אנשים מרססים עליך עם דבר כזה, אתה אין לך מה לעשות. הלך לי כל השילד. יש פה אנשים גם ברחוק, נראה לי. כן, יש פה אנשים גם ברחוק. יש פה מישהו! אין לו שזה, אין לו שזה, נטמן, הבחור מנית, שיבולת. איי, מתתי. פגע בי. וואי, הנשק הזה, החרב אחי, היא מוגזמת, אני... לא, אין סיבה להשתמש בה. שבע... נראה לי קצת מוגזם. מאוד מוגזם, אחי. אחי, זה מוגזם ממש. נראה לי שאף אחד לא הולך לשם, אבל... כי אם הם ילכו לשם על ההתחלה הם ימותו, כמו שאנחנו עושים. נכון. היי, אז נלחם עם פיקקס כאילו? אני... לא יודע, אפשר? יש פתח חרב לייזר, איפה? איפה אצלי? רגע, נראה לי... לא. לא, זה סתם קופסה, אחי. פיקקס. קפקף אותו! תן לי את זה! אחד מת. אוקיי, אני לוקח את החרב. שתיים מתים. קופי. אוקיי, זה... איפה הבחור השני? קפנו את הפלג. יפה, לקחנו את הדגל גם. יש פה אחד על הבית פה? אנחנו לא יכולים לראות במה. יש פה עץ קריסמס. כן, ראיתי, מה זה נחמד. אנחנו לא יכולים לראות מרחוק, זה נורא. האמת שעשו את זה ממש ריאליסטי, ככה זה גם במשחקים. לא במשחקים, בסרטים. יש, ביג שיט. הסטורמטרופרס לא יכולים לפגוע באף אחד.
פגעתי. בחור פה. נייס. הנה הוא פה בפנים. אח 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 אח. הוא פגע בך איזה? יא, מישהו פגע בי, כן. וואי, אמרו לי מיות. וואי וואי, יש לך מטיריאלס כלשהם? וואי, איזה נוראי זה. לא מטיריאלס, יש לך מדקיט או משהו? בנדג'ים? יש לי בנדג'ים, קצת אולי. אני אעשה פה לוט לבית, לחפש... לחזור, להחזיר HP אחי. אוי אוי אוי. שיבולת. אני בא. אחד בנוק. הנה הוא. אתה יכול לראות אותו? הוא פה, הוא יורד אליך? פה. קצת HP? תיבח ממנו, שיבולת. הוא פה. עולנו. מת. נייס. וזהו? רגע. יש פה חרב לייזר או שאני עוזר? אני שומע גם. יש שם מישהו. אוי. אחי. יש שם מישהו גם חרב לייזר. זה נזכר. הוא עצר חרב לייזר, פגעו בסנייפ. אוי, הרגתי את הבחור עם הסקר. קצת חינג'רו אותך, אבל לא נורא. היה לו חרב לייזר ולי היה פחות חרב לייזר. איך הוא פגע בי את זה, איך? שמע, החיילים האלה? כמה שהם בוטים, הם חרבים. אחי, נו, זה שהם רצים עליי! שיבת, אני שני מת. אני אגב, תן לי עוד שיבות. גם לי. אני טוען. הופה, אוקיי. תשמע כמה שהם בוטים? הם בוטים טובים אלה. הם בוטים טובים, כן. אין, אני מפחד לראות. אין לו שיט, אין לו שיט. מישהו יבוא עם סנייפר, אני מגיע. הם פה שתי אנשים, זה, שתי זוגות. אני גם מקווה לטוב. יש שם אחד ושם אחד, אתה רואה אותו? פה גם על הגג אחד. הגעתי 30. נייס. וואי, בדוק הוא מסתכל עליי עם סנייפר, אני נראה מה זה מפתח. אין לו שילד. נגמר הבנות לפי דעתי. אך, כן הנה, סנייפר עליי. אוי אוי אוי. שנייה, פגע בי, פעם אחת. בסדר, אני שותה. אוקיי, מיניז. אחד פה. זה הסנייפר שפגע בי. פה יש אחד. יש לו שתיים אפילו. אין לו שיט, שיבולת, מה אתה עושה? יש פה שתיים! אחד נוק. יש את הפיסטיק, והשני. שתי מתים, אחי, סקאר לג'נדרי. יפה מאוד. איזה יופי, סקאר לג'נדרי, איזה כיף. יואו, בא לי אותו. אחי, מה שאני עושה זה אני נכנס פנימה, אני חוטף את האש, ואז אתה יכול להרוג אותם. כן, אתה מאוד בן אדם לבבי. מאוד נחמד. זה חלק מהטקטיקה. וואי ענק שלך. זה חוזר אליו, אתה מחזיר אליו. אין הביתה. אני מת. הביתה, יש ענק שלך אחי, ענק. אוקיי, אני רץ להרים אותך שיבולת. איזה גבר, אלוהים. וואי אחי, אני מרמה, יש לי בנדג' בזוקה. זה נשק. אני יותר הולך לאזור לייזי לייק, אתה יכול לבוא לזה לאזור שלי? אה, איציק! מצאת איציק? כן! בואנה, אחי, זה לא יכול להיות אתגר טוב. אנחנו הולכים להצליח בזה נראה לי, שיבולת, אני לא צוחק. חכה לי. אני מחכה לך עם איציק, הכל טוב. חכה לי, אל תעשה את חטא ההיבריס. את מה? חטא ההיבריס, לא קראת אנטיגונה? לא, מה? What the fuck? מישהו יודע מה הוא רוצה מעניין? צופים? זה בבגרות. זה לא אמרתי אנטיגונה, לא, אני מושג. זה ירד לך במיקוד בטח. בור והמארץ. לא יודע, לא ראיתי זה בחיים. יש פה ספינה רבה עם בן אדם אחר כזה טוב. אני רואה שם זוג, וואי, הם שם במכות חוש לוקי, אני רואה שם שיבולת. כן. אני רואה אותם גם. הבעיה היא ש... איך תפגע בהם. אחר בנו 30.
אוקיי. הנה הוא. 30. אין לו שילד. הנה חבר שלו. אחד ונוק. בא עם רימונים. 30, הורדתי לחבר שלו. פינשתי את חבר שלו. הוא פה. למעלה. 37. רק תצאון בחרב, אחי. אני חושב שקיל עם שיבולת. יפה מאוד, אחי. אני תומך, אני תומך. אתה התומך שלי. איזה כיף שיש. תומך לחימה. תומך לחימה זה טוב. כן, גם שזה גם הצבא הייתה. בול, איך ידעת? שוצפייר. רגע, מה אתה? מה אתה בצבא? יוטיובר צבאי, תזכיר לי. אוי, מאוד נכבד לצאת לך לשתף את זה. אני טום בצבאי, נגיד ככה. אוי, אוי, חייל. אוי, תומך לחימה זה הכי כיף. יש גם מלא בניות, אחי. יש פה שתי אנשים, שתי אנשים. אני בא, אני בא. יש להם חרבות, שיבולת. הם רוצים להם כיף חרבות. 30, 30. כי מנסים להחזיר את זה אלינו נראה לי. כן. תשמע, זה בא להם מאחורה, אבל זה יהיה להם קצת בעיה. זה בא להם מאחורה. חבר שלו יורה עליי רגיל. פגעתי, פגעתי, פגעתי שלוש פעמים בבחור. אין לו שילד. יש פה בחור עם החרב, אין לו שילד. איי, יש שם אנשים על ההר. על ההר שמה. כל טוב, כל טוב. לא, זה סנדוויץ' יותר. אלה נראה לי גם עושים את האתגר שלנו. כן, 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 אין לנו גם. כן, כן, אין לנו גם. וואי, הבחור הזה פה איתי. הוא בנוק, הוא בנוק, יש. הוא בנוק מצוין, יש שם עוד אנשים פשוט. כן, אני גם עושה את האתגר, אמרנו שוט כאן, אבל... צד ימין, צד ימין. איי, פגע לי. מאיפה, איפה צד ימין? שם. לא, יש שילים. וואי, זה רחוק. כן, כן, רחוקים ממש. חבר שלו פה איפה שהוא, הוא פה באזור. תן לראות, אני שם מפתח, אנחנו יכולים לעשות סנדוויץ', אפשר לעשות סנדוויץ'. בוא נעשה סנדוויץ' לחבר שלו. הרגו אותו, הרגו אותו, אחי, הם טריירדים. בוא נגיד שזה טריירדים, אני יודע אם זה שווה לנו. היי, היי. 30. נייס. ממשיך עוד 30. אני מפחד מחבר שלו. עוד 30. יש שם את הבחור? אה, יש שם מישהו על ההר, שם. פגעתי 30? אסיף, בחור מסתכל עליך מלמעלה. אני יורה עליו. יש שם שניים. אני שם לי את השנייה. אין להם שילדים? הבחור מלמטה מת, כן? לא. אוקיי. פה עליי? הם פה עליי, פה למטה. הנה פה עליי. אני בא אליי. חרב לייזר. אוי ובוי, זה אתה. הלו. טוב, יש פה מישהו? אני תוכנה שיש פה מישהו. אחד מהם בלי שילד. אחד מהם בלי שילד. פה תקרא בני, הוא לא יצא את מספי לכל. מה זה? פה הייתי תקרא בני עכשיו. איפה אתה? ירדתי למט... עלתי למעלה? מתחתיי. הנה הוא. הנה הם. עליך? כן, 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 ירבי RPG. הנה הם, שניהם פה. פה איי איזה ג'דה אלוהים ישמור. וואי, יודה היה גאה בי אחי. אין לי בניות אחי, אני מגיע. אני לא יכול עם כאלה טריירדים. אני בא. אימאלה, לא מאמין לך שזה קרה עכשיו. אפשר כמו אני את אחי. 30? 30? מת. נייס, הרגתי אותו. יש פה איזה אחד, תמשיך, תמשיך.
רגע, איפה שאתה לא קיים? צריך הילים, אני לא, אני וואנית שבולף. הבחור מצד ימין. איפה הוא? אני צריך להפנש אותו. צריך, אני חייב להפנש אותו שבולף, לא! אוי, דפק לי את שוטים! הוא פה, הוא פה. פה לידך. אני לא הרבה, אני לא הרבה. וואי, אני בשוק. לא, לא, הרגת את שניהם, סבבה. אני בשוק שהוא הרג אותי. יש שעומד כי זה טוב? יש לי בנדג' בזוקה. בום, זה הרג אותי. וואי, אחי, אני בשוק. בנדג', יפה. יש עוד, יש עוד שתי סבודים עליך. אימאלה, אזון! שים את המדקיט. אני לא יכול, אני אמות. וואי. יו, אזון. עליי, יש בנדג' בזוקה. לך אליי, יש שם בנדג' בזוקה, אתה יכול לראות על עצמך בזמן ריצה. שיבולת רואה את הדרך לצפון למות, לא, אני כל כך קרוב לניצחון. טוב, זה נראה לי היה מספיק קרוב. זה היה מספיק קרוב. אז זה הכל להפעם, אני מאוד מקווה שנהנתם מהאתגר הזה, הוא בהרבה יותר קשה ממה שהוא נראה. אז כמו תמיד, אני הייתי מר שיבולת, אסיף היה אסיף, יהיה לינק לערוץ שלו בתיאור, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, והשגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.